ערב טוב, יום חמישי, אנחנו נמצאים בשליש האירוויזיון, הערב האחרון שבו יבחרו שלושה שירים שיעלו לגמר אירוויזיון, שישודר ביום חמישי הבא בעוד כשבוע. האומנים כאן נמצאים נורא נרגשים. בואו נלך לשמוע איך הם מרגישים. עוד שעה בערך, ככה פחות או יותר, שעה וחצי את עולה לבמה, לבימת קדם אירוויזיון. איך ההרגשה? מדהים, תקשיב, אני סבבה לי. לקחת את זה בכיף, אחרי זה יש לי עוד הופעה בהנרי, ברחובות. את הולכת להופיע היום. כן, לוקחת הכל בפנן, בכיף, תודה. אני חושבת שיש לי שיר מדהים. מי שכתב בעצם ולחין זה דורון מדלי, עיבוד והפקה מוזיקלית של ג'וני גולדשטיין, שהוא מרכב TYP, שזה הרכב הכי בין המצליחים היום באירופה. אני מרגישה כיף, טוב לי, נמצאת, אני חושבת שיש לי שיר מדהים. אני נמצאת פה בשביל הכיף, בשביל הפן. כל השאר לא מעניין. וזהו, באתי ליהנות. זה חלום שרקמתי אותו מאז גיל 13. אני נמצאת פה, אני רוצה ליהנות מהרגע. לא מעניין אותי המסביב. באתי, אני רוצה לעלות לבמה, לעשות כיף, להרים את הקהל, כאילו זה חפלה מזרחית כזאת, אתה יודע? הולכת הביתה, יקרה מה שיקרה. אני מבחינתי עצם העובדה שאני נמצאת פה היום, זה ניצחון. תודה רבה, ג'וליטה, אנחנו מאחלים לך הרבה בהצלחה. רויטל כהן, המאפיירת שלי. הייתי צמודה כבר כמה פרויקטים טובים, אנחנו... היא מלווה אותי לאורך כל הקריירה בעצם. אז היא עכשיו הרגע האחרון ככה, רגע לפני העלייה לבמה. מה את אומרת לו רגע לפני העלייה לבמה? שאנחנו מאמינים בו, ובהצלחה. זה הרגע שחיכינו לו. זה כיף, שש שנים של עשייה ועבודה קשה, מגיעים לרגע אחד. זהו, מה נגיד לך, אני אהנה מזה. טוב, אתה עולה עוד מעט להופיע. כן, עוד שעה, שעה? שעה וחצי. מתרגש? כן, טיפה, אבל התרגשות כיפית, לא התרגשות. יאללה, תוציא קצת הלך. לא, סתם. מה העניינים? בסדר, אז מי... יש היום קדם קשה. יש היום הרבה שירים טובים מדעתי. ומה שיהיה, יהיה. נעלה, לא נעלה, לא יקרה כלום. מה הצו? טוב, איך את? התרגשות מאחד עד עשר? האמת שאתה עוזר לי, השיחה הזאת היא כאילו קצת מפיגה לחץ, אני חייבת לציין, תודה לך על זה. כמו שיחה עם פסיכולוגית אומרת. כן, ממש, ממש ממש. אני גם מרגיש רע, אני קצת מסתכל למעלה, אני יודע. בוא. מורן, אם אני לוקח את אייל גולן קורא לך את הגמר הגדול שבו את ניצחת מקום ראשון, אני לוקח את היום, איפה התרגשת יותר? וואו, כאילו זה לא דומה בשום צורה לשום דבר שחוויתי, אתה מבין? אני אפילו כאילו לא יכולה להתחיל להשוות. הכל מרגש, באמת. עכשיו זה כאילו עכשיו, וזה הזמן, וזה, ו... This is it. אני עכשיו מתרגשת כמו שלא התרגשתי בעבר, בעיניי. אני מאוד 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 שמחה לעמוד על במה כזאת מכובדת בישראל, ולהתחרות, להגיש שיר שיש לו מסר כזה עמוק, ו... מה אני אגיד לך? הכל כולי מחכה באמת לתת את השלוש דקות האלה. את בחרת ללכת לקדם האירוויזיון, ובהנחה ובאמת תנצחי גם לאירוויזיון עצמו עם השיר ביוטיפול, שכמו שאת אמרת בראיון האחרון, הוא מדבר על מדינת ישראל, ולא לסנות מדינת ישראל. את לא חוששת מהתגובות באירופה, כי בכל זאת לא אוהבים אותנו באירופה. לא חוששת מזה? הרי השיר שלך יצבור עדים, את יודעת. והתחילו לשאול אותך שאלות, ואת אמרת, אני לא פוליטיקאית, עזבו אותי מפוליטיקה, אני לא חוששת מזה. ההפך הוא הנכון, האמת, ממש להפך. זה דווקא הסוגיה שאני חושבת שכן צריך לעורר בעולם, כי יש כל כך הרבה אנטישמיות וגזענות, ובמיוחד נגד, מה לעשות, ישראל בפרט ויהודים בעולם, ולא רק יהודים, אתה יודע, זה קיים מול כל שוני כזה או אחר בעולם, אנשים לא אוהבים לקבל שוני. ואני חושבת שזה כן סוגיה שצריך לעמוד על שתי רגליים אחוריות ולדבר עליה בפה מלא. אנחנו לא מדינה חסרת ביטחון, ואנחנו מדינה שהיא יכולה להיות גאה במה שהיא מעבירה, בערכים שלה, וזה בסדר גמור לעמוד על שתי רגליים ולומר שאנחנו באנו לשלום ואהבה, ואין מקום לשנאה שלכם. מה אתם שונאים אותנו? בואו תסבירו אחת ולתמיד למה אתם שונאים אותנו. וזה נראה לי ראוי ורצוי לעמוד ולומר את הדברים האלה, כן. אני שופטת, זה כבר הערב השלישי, ו... נראה מה שיהיה. איך הולך עד כה? אני הלכתי אחרי הרגשת הלב שלי, ומה שעשה לי להרגיש קצת צמרמורת או שמחה,
ואני בעצם באה לפה, אני לא מכירה את הזמרים, דור צעיר, ואני מהוותיקות, אני הרי הייתי לפני 40 שנה באירוויזיון, אז כך שאני מקווה שהשיר הנכון יזכה. ראיתי אותך אתמול, כך הסתכלתי, את ממש נהנית בשירים. כן, אני נהנית. כשיש שיר קופצני, אני רוקדת על הכיסא.